ערב טוב, שבוע טוב, ברוכים הבאים לאצטדיון דוחה בסכנין. המשחק המרכזי של השבת הזו, במחזור ה-22 בליגת 1-0. בני סכנין מארחת את בית"ר ירושלים אחרי יום סגרירי למתי, אפילו חורפי ומלא בגשם שגם נתן את אותותיו על הדשא, אבל אנחנו כאן. של סוטיריו, יוצא קדימה גם. מנסה למצוא שם, זסנו שם, מפסיד במאבק, והנה הזדמנות, אבל מיגל סילבה מונע מזי אחמד. ויש כאן שריקה עוד לפני העבירה. אז זהו, שהשריקה בוששה להגיע. הייתה עבירה, הפיר נתן שם יתרון, אבל כן, רואים שם את העבירה הזו על זסנו. אין שם עבירה, סורו עם החטיפה. בית"ר ירושלים עכשיו מסוכנת בתוך הרחבה, פריידי! נבדל, לא, יש כאן עבירה בעצם, שריקה של פפיר. נראה לי שאולי יש עבירה של פריידי על אבו ניל, ויש שם גם פגיעה של אבו ניל. צריך לראות את זה שוב. זה קודם כל מתחיל מהעבודה גדולה של סורו, שלוחץ גבוה את קלר, אתה יודע, לא נותן לו בכלל להסתובב, חוטף את הכדור, מרים את הראש, מיד מכניס לעומק. הרגל של פריידי שפוגעת שם באבו ניל. החלטה נכונה של פפיר. עכשיו כדור בתוך הרחבה של סכנין, זה הולך לאמצע, עומר אנגה יכול להפציץ, זה מה שהוא עושה! מיגל סילבה עודף! התקפה נהדרת של סכנין, קודם כל העבודה של פאון באגף, שם את הגוף על אורידן, חוטף את הכדור, משחקים מהר סכנין, ואז עומר אנגה בבעיטה הזו מחוץ לרחבה, וגם מיגל סילבה עם עדיפה טובה, גם עודף את זה לצד. זה מגיע לשקר. הגבהה לחוגי, גבוה. שוב עומר אנגה. חוגי שם, אין נבדל, חוגי בועט, סילבה עוצר, עוד ניסיון שהולך למעלה. פאון מפספס את המסגרת, וסכנין לאט לאט מתקרבת. לבית"ר היה גם את סילבה וגם את המזל במהלך הזה. בעיקר סילבה, אבל זה קורה בפעם השלישית כבר במשחק הזה, שהכדור מורחק ומגיע לו מאונגה על ה-18-19 מטר. דיברנו קודם על סורו שצריך להיות בכל מקום, כי הוא כל כך בודד, אז הוא נמצא בכל מקום והוא לא יכול לסגור את כולם. שקר יחד איתו, טאג'י עדיין עם הכדור, נכנס לתוך הרחבה. פייר עם ההגבהה לחוגי, וסילבה שוב עוצר! חשבתי שאנחנו בבריכה האולימפית, אז הנה אלוף אולימפי בקפיצות מהמקפצה, מ10 מטרים, מיגל סילבה. גרג לוגן מספורטואל. בדיוק, נכנס לתוך המים ויוצא יבש. מה שסער טאג'י עשה שם, וואו וואו וואו, והנגיחה של חוגי גם. חוגי משתלט, עדיין חוגי בתוך הרחבה, חוגי למרכז, 1-0! אדריאן פאון מקפיץ גם את רפיץ', גם את קיאל, גם את האוהדים, ונותן כאן 1-0 מוצדק לקבוצה המארחת. שוב התקפה מימין, ומה שלא צלח לו קודם צולח לפאון עכשיו. 1-0 לסכנין על בית"ר ירושלים. פאון מסיים את זה בצורה נהדרת. אני רוצה לראות את המהלך החכם גם, כי יש שחקן אחד שהוא בנבדל. הנה כאן הכדור הזה, יש שחקן שבנבדל שעוזב את הכדור, אז חוגי ממשיך לבד, ופאון מקדים שם את זסנו. זסנו פשוט עומד שם ומאפשר לפאון להגיע לכדור לפניו. כן, יש לנו חילוף כפול, גם דור מיכה נכנס במקומו של אדי גוטליב, וראינו גם את דבוש. אז חלוץ, דן עזריה יוצא. מסירה נהדרת של פריידי קדימה, דבוש עכשיו, יש כאן 2-1, דבוש לתוך הרחבה, צריך למסור ומסיים את זה. 1-1, בית"ר ירושלים השוואה מול הקהל של בית"ר, של סכנין. שולח דבוש את הנשיקה הזו, נשיקת השער של בית"ר, ועכשיו גם בסכנין כועסים, לא אוהבים את החגיגה הזו של דבוש. גנטוס כועס, אבל בית"ר משווה. ואיפה הייתה ההגנה של סכנין במהלך הזה? זה מתחיל מהרחבה, פריידי
כל מה שהוא היה צריך לעשות זה איכשהו לשמור על הכדור בתוך המגרש הזה, ואז שולח את הכדור קדימה לדבוש. יכול היה למסור לשועה בצד ימין, אמר זה שלי, ואכן זה שלו ושל בית"ר. המסירה הזו כל כך עצומה, תראה כאן, הכדור ממש בתוך הבוץ, קשה מאוד להוציא בעיטה חזקה כשהכדור תקוע שם בבוץ. שועה. עכשיו הביתה של מורוזוב והצירה של אבו ניל, התקפה עדיין בתוך הרחבה, מיכה עם ההגבהה, נגיחה לא מספיק טובה, עוד ניסיון למצוא שם את רוחלי, אבל המסירה הזו חזקה מדי. בעיטה טובה של מורוזוב, מהמשבצת הזו הוא יודע לבעוט, הוא כבר כבש שערים לא רעים בכלל מהמשבצת הזו, מגן שמאלי עם רגל ימין, ואז שהוא מסובב את הכדור מהעמדה הזו, זה תמיד מסוכן. 4 שחקנים של סכנין בתוך הרחבה, הנה הנגיחה שהולכת החוצה, פאון היה שם לבד לגמרי, הגבהה טובה של חוגי. כן, וספינלי, פתאום אתה יודע, הוא מושך אליו שחקנים, אתה יודע, הוא מושך את העין שלנו, הוא מושך גם את העין של הבלמים של בית"ר, אז שומרים על ספינלי. קילר חוטף לו, חוגי בצד שמאל, מקבל את הכדור דור חוגי, עדיין חוגי, מעביר לאמצע, פאון, מעיבד, דרוויש עם ההטיה, כן! הכי דרמטי שיכול להיות, הכי כואב לבית"ר שיכול להיות, והכי שמח לסכנין. דרוויש ברגל שמאל מגלגל את הכדור פנימה, הוא מגלגל כדור של אהבה לכל הקהל הזה של סכנין. 2-1. קלר עם החטיפה, מעביר את זה לחוגי, חוגי שומר על הכדור בין שניים, מכאן פאון שכבש את הראשון, נותן את זה לדרוויש, הטיה